אתם מצטרפים אלינו למבחן השוואתי ראשון לקי הספורטאז' המעודכן לאחר שעבר מתיחת פנים קלה, כשעיקר השינוי הוא מנוע טורבו דיזל חדש בנפח 1.6 ליטר עם 136 כוחות סוס בשידוך לתיבת 7 הילוכים כפולת מצמד. אבזור הבטיחות נותר כבעבר, בלימה אוטונומית במצבי חירום ושמירה על נתיב. תג המחיר 150 אלף שקלים. פז'ו 3008 הוא מנצח המבחן ההשוואתי הקודם שערכנו, כאן עם מנוע טורבו דיזל חדש בנפח 1.5 ליטר עם 130 כוחות סוס בשידוך לתיבת 8 הילוכים אוטומטית. תג המחיר 156 אלף שקל, אבזור הבטיחות כולל בלימה אוטונומית והתראה על סטייה מנתיב. סקודה קארוק מצויד בתג המחיר הנמוך ביותר בגרסת הבסיס, 142 אלף שקלים או 152 אלף שקלים לגרסה הנבחנת. גם הוא עם מנוע טורבו דיזל, 1.6 ליטר, 115 כוח סוס בשידוך לתיבת 7 הילוכים כפולת מצמד. אבזור הבטיחות כולל בלימה אוטונומית במצבי חירום, שמירה על נתיב ובקרת שיוט אדפטיבית. אנחנו הולכים לנהוג בכל השלושה ולראות מי הוא רכב הפנאי בעל מנוע טורבו דיזל שמבטיח להיות חסכוני יותר ממנועי הבנזין הטוב בישראל.